שלום לכולם, תודה שהצטרפתם להרצאה בנושא ניתוח תמונות רפואיות באמצעות למידה עמוקה. אני רועי פן, מהנדס יישומים בחברת סיסטמטיקס. אני עובד בחברה כ-14 שנים, ובין היתר מרכז בה את תחומי הלמידה עמוקה, עיבוד התמונה והראייה הממוחשבת. אני בעל תואר שני בהנדסת חשמל, אבל את התואר הראשון שלי עשיתי בטכניון בהנדסה ביו-רפואית, כולל פרויקט גמר בנושא מיפוי לב, כך שהנושא של ההרצאה הזו והדוגמה המרכזית בה מאוד קרובים לליבי, תרתי משמע. הדוגמה המרכזית בהרצאה הזו תהיה בנושא ביצוע אוטומטי של סגמנטציה סמנטית של החדר השמאלי בתמונות MRI של הלב, והורדה מהירה של הרשת המאומנת לפרודקשן. אבל למען הסר ספק, חשוב להדגיש שגם מי שלא מתעסק עם תמונות רפואיות, ילמד המון מההרצאה הזו על ביצוע דיפ לרנינג לתמונות בסביבת מטלאב, כי במהלך ההדגמה אנחנו נדון באתגרים השונים שניצבים בפני כל מי שעוסק בתחום הלמידה העמוקה, ונסביר כיצד מטלאב מאפשרת להתגבר עליהם ולקבל תוצאות איכותיות יותר, מהר יותר ובקלות. בתקופה האחרונה יש יותר ויותר סיפורים בחדשות על יישומים של בינה מלאכותית בתחום המדיקל. הנה כמה דוגמאות, שתיהן עוסקות ביישומים לאבחון בעיות בלב. בצד שמאל אפשר לראות שבתחילת 2020 ה-FDA אישר אלגוריתמים שנמצאים בשימוש על ידי סטטוסקופים דיגיטליים, שמתריעים בפני הרופא אם הם מגלים כל מיני בעיות בתפקוד של הלב. אלגוריתם ה-AI שמוזכר בכתבה מסוגל לגלות פרפור פרוזדורים עם רגישות של 99% וסגוליות של 97%. בצד ימין, עוד כתבה מלפני כמה חודשים, כאן ה-FDA אישר אלגוריתם מבוסס AI שמסייע לקלינאים לא מנוסים לקבל הדמיות אולטרסאונד באיכות גבוהה של הלב. מדובר במעין טייס משנה שיכול לסייע למשל לאחות שאינה מומחית באולטרסאונד לקבל תוצאות טובות. התוכנה בעצם מנחה אותה כיצד להזיז את המטמר כדי לקבל תמונה טובה יותר שתאפשר להבין מה קורה בתוך הלב של המטופל. מטלאב כמובן משמשת לפיתוחים מבוססי AI גם בתחום המדיקל, ואפשר לראות כאן כמה דוגמאות. בצד ימין למשל, דוגמה של חברת Kinesis Health, שם פיתחו מכשור להערכה של סיכון לנפילה של קשישים על סמך כל מיני מדידות שנעשות לאדם, ואת האלגוריתם שלהם מבנו בעזרת טכניקות של עיבודות ושימוש במסווגים מבוססי למידת מכונה בסביבת מטלאב. הם הגיעו לתוצאות יותר מדויקות מאשר אלה של הגישה המסורתית, ועשו את זה מאוד מהר, ואפילו כבר קיבלו אישורים של ה-FDA והאיחוד האירופי, ומעל 20,000 איש במגוון ארצות כבר נבדקו בעזרת המכשור הזה. בצד שמאל, דוגמה מנובמבר 2019, מאוניברסיטת אוסטין, טקסס, שם, כדי לסייע לחולי ALS לתקשר, עשו שימוש בגישות עיבוד אות מבוססות וייבלט, עם מגוון טכניקות של למידת מכונה ולמידה עמוקה בסביבת מטלאב. את הסיפורים המלאים ניתן למצוא בכישורים שמצורפים בתחתית השקף. דוגמאות נוספות, בצד שמאל רואים עבודה שנעשתה עם מטלאב במטרה להפחית בצורה משמעותית את כמות הקרינה שאליה נחשף נבדק במהלך סריקת CT של אזור הריאות. אימנו שם רשתות למידה עמוקה באמצעות מספר GPU'ים, על מנת ליצור סריקות באיכות גבוהה מתוך סריקות שנלקחו באיכות נמוכה, שאלה סריקות שכרוכות בחשיפה לכמות קטנה יותר של קרינה. השימוש בדיפ לרנינג הניב את התוצאות האיכותיות פי שישה יותר מהר מאשר שימוש בטכניקות קלאסיות של סופר רזולוציה. בצד ימין, חברת ג'ננטק, היא פיתחה בעזרת מטלאב כלי עזר לניתוח תמונות של רקמות, שמסוגל לסווג כל פיקסל בתמונה ולהגיד אם זה אזור של גידול או אזור של נקרוזה. כלומר אזור ברקמה שבו מתו תאים בצורה בלתי מתוכננת. מדובר פה בתמונות ענקיות של 25,000 פיקסלים על 25,000 פיקסלים. כשאנחנו רוצים לפתח מערכת מבוססת AI, כמו אלה שהוזכרו קודם, ובפרט כשאנחנו רוצים לפתח מערכת מבוססת Deep Learning, תהליך העבודה הוא כפי שאני מיד אתאר, וזה ממש לא משנה אם מדובר במערכת לתחום המדיקל או לתחום יישום אחר. השלב הראשון הוא הכנה של הדאטה, שזה אומר איסוף שלו או יצירה שלו בצורה מלאכותית, ואז ניקוי שלו ושימוש בכל מיני תובנות שלנו לגביו. השלב הבא הוא מידול ואלגוריתמיקה. כאן אנחנו בונים את המודל, מכווננים כל מיני פרמטרים שלו, משתמשים בחומרה לצורך האצת התהליך, ואולי גם נעזרים במגוון של שפות וסביבות עבודה. השלב השלישי הוא שלב הסימולציה והבדיקות. כאן אנחנו רוצים לעשות למודל שלנו אינטגרציה עם מערכות מורכבות, לבצע סימולציה ברמת המערכת, וגם וריפיקציה ווולידציה. ובשלב האחרון, אנחנו רוצים להוריד את המודל לטארגט הסופי. זה יכול להיות התקן אמבדד, או מערכת אנטרפרייז, אדג' דיווייס, ענן, PC וכו'. בכל אחד מארבעת השלבים האלה יש לא מעט קשיים ואתגרים שאנחנו נתקלים בהם,
ובעזרת מטלאב ניתן להתגבר עליהם בצורה מאוד יעילה. למשל, בשלב של הכנת הדאטה, עבור Deep Learning אנחנו כידוע צריכים הרבה דאטה ספציפי עבור תחום היישום שלנו, והדאטה צריך להיות מתויג. זה אתגר די רציני, כי פעמים רבות מאוד יקר או קשה להשיג את כמות הדאטה המתויג הדרושה, או שזה לוקח המון זמן. למטלאב יש כלים ייעודיים לתחומי יישום שונים, אודיו, אותות חד-ממדיים אחרים, יישומי נהיגה אוטונומית, וידאו, ליידר, ובמקרה של ההרצאה שלנו, תמונות. הכלים האלה גם מאפשרים להפוך את תהליך התיוג לחצי אוטומטי, מה שמאוד מקל ומקצר את זמן הפיתוח. בנוסף, יש במטלאב יכולות אוגמנטציה שעוזרות לנו לנפח את כמות הדאטה שלנו בצורה מלאכותית. בשלב המידול, אנחנו צריכים לבנות את הרשת שלנו ולאמן אותה, והאימון יכול לקחת זמן רב. לעתים גם נרצה להיעזר במודלים מסביבות Deep Learning שונות. במטלאב יש ממשק גרפי לטעינה, עריכה ובנייה של רשתות, שגם מנתח את הרשת ומוצא בארכיטקטורה בעיות לפני שמתחילים לבזבז זמן יקר על אימון שלה. בנוסף, ניתן להשתמש בקלות ב-GPU או מספר GPUים או תחנת עבודה כמו DGX או ענן כדי להאיץ את האימון. מטלאב גם יודעת לייבא למודלים מכל סביבות ה-Deep Learning האחרות, וגם יודעת לייצא מודלים אליהן. בשלב הבדיקות והסימולציה, אנחנו רוצים להעריך את התפקוד של הרשת המאומנת שלנו. במטלאב יש פונקציות מוכנות בשביל להעריך את ביצועי המודלים. יש ממשק ניהול ניסויים מתקדם שמאפשר לבחון כל מיני ארכיטקטורות וכל מיני ערכים אפשריים על מנת למצוא את הקומבינציה של ההייפר פרמטרס שתביא אותנו לאופטימום. ויש גם אפשרות לבצע סימולציה ובדיקות של רכיב ה-AI ברמת המערכת המלאה בסביבת סימולינג, שיכולה לכלול רכיבים עם מגוון תחומים כמו מערכות בקרה, מודלים פיזיקליים של מערכות מכניות או חשמליות וכו'. גם בשלב המימוש של הטארגט הסופי יש אתגרים, כי קשה למצוא אנשים שהם גם מומחים בתחום היישום שלנו, גם מומחים בניורל נטוורקס, וגם מומחים במימוש למשל על GPU. במטלאב את הרשת המאומנת וגם את המעטפת שלה, שיכולה להיות בכלל לא קשורה ל-Deep Learning, אפשר להמיר בצורה אוטומטית לקוד C, C++, CUDA ו-HDL יעילים במיוחד, וכן אפשר לשלב את הרשת המאומנת בקלות במערכות Enterprise או לקמפל אותה ולשלוח אותה לרוץ על מחשב שלא מותקן עליו מטלאב. בואו נרחיב עוד יותר ונמחיש את הכל באמצעות דוגמה. כפי שציינתי, הדוגמה שלנו תעסוק בבנייה, בדיקה ופריסה של פתרון מבוסס למידה עמוקה, שמבצע בצורה אוטומטית סגמנטציה של קווי המיתר של החדר השמאלי של הלב בתמונות MRI. החדר השמאלי הוא אותו מדור שבו נמצא אדם רגע לפני שהוא נדחף אל איברי הגוף השונים. בגלל הלחצים הגבוהים שמעורבים בתהליך, דפנות החדר הזה יחסית עבות, וסגמנטציה איכותית שלהן יכולה לסייע בהבנה של בעיות שמהן סובל הנבדק. כלומר, מדובר בבעיה של סגמנטציה סמנטית, ולמי שלא מכיר את המונח, בסגמנטציה סמנטית אנחנו רוצים לסווג דברים ברמת הפיקסל, ולא ברמה של באונדינג בוקס באזור כלשהו בתמונה או ברמה של התמונה כולה. אחת מהארכיטקטורות הנפוצות לביצוע של סגמנטציה סמנטית נקראת סגנט, וכפי שאתם רואים על המסך, אנחנו הולכים להשתמש בה, תוך כדי שתאותך לעם שכבות ומשקלים מתוך רשת הסיווג המאומנת VGG16. אני יודע שהמשפט האחרון אולי נשמע מסובך, אבל מדובר בסך הכל בשורת קוד אחת במטלאב, בואו רק נסביר קצת מה עומד מאחורי כל זה. לבעיית סיווג של תמונה עם Deep Learning, אנחנו עובדים עם רשת שמוציאה וקטור של הסתברויות לכך שהתמונה כולה משתייכת לקלאס אחד, או קלאס שני, או קלאס שלישי וכו'. אבל אנחנו לא בבעיית סיווג, אלא בבעיה של סגמנטציה סמנטית, ובסגמנטציה סמנטית לחלק של הסיווג קוראים אינקודר, מקודד, ובחלק של הדיקודר, המפענח, כאילו שעושים לו תמונת ראי. ועל ידי כך שעושים אפסמפלינג לפיצ'רים מהמקודד, מקבלים סיווג של כל פיקסל ופיקסל, ולא תוצאה אחת עבור התמונה כולה. כפי שכתוב, החלק של המקודד יכול להיות רשת סיווג מאומנת, כמו VGG16 שהוזכרה קודם. VGG16 זו רק אחת מתוך מגוון רשתות שאפשר להוריד ולהשתמש בהן בקלות בסביבת מטלאב. הרשתות השונות נבדלות ביניהן בדיוק שלהן, שזה הציר האנכי בתרשים הימני, והן גם נבדלות ביניהן במהירות של העבודה שלהן, שזה הציר האופקי. הגדלים השונים של העיגולים עם השמות של הרשתות מבטאים עוד הבדל בין רשתות שונות, והוא כמות הזיכרון שהן צורכות. בואו נזכר בתהליך העבודה שכרוך בפיתוח של מערכת מבוססת AI, ונתחיל לראות כיצד מטלאב יכולה לסייע בכל אחד מארבעת השלבים שלו. נתחיל כמובן עם השלב הראשון, שלב ההכנה של הדאטה. השלב הזה הוא אחד המרכיבים הכי קריטיים בהצלחה של הפרויקט, והוא מאוד מאוד מורכב.
בימינו דאטה מגיע ממגוון של התקנים ומאגרי מידע, הוא יכול להיות מובנה, structured, אבל גם יכול להיות לא מובנה, הוא יכול להיות מורש, הוא יכול להאסף לאורך זמן אבל עם מפרשי זמן משתנים, הוא יכול להיות מכל מיני תחומי יישום וכו'. ואנחנו צריכים להתמודד עם כל הבלגן הזה כדי להכין את הדאטה עבור השלב הבא בתהליך העבודה, שלב האלגוריתמיקה והמידול, וזה יכול לקחת המון המון זמן. אנדרי קרפטי המפורסם אמר פעם שכאשר הוא עבד על הדוקטורט שלו בסטנפורד, הוא לא היה צריך לבזבז על זה הרבה זמן, כי הוא עבד עם מאגרי מידע מקובלים ומוכנים, והוא בעצם מתמקד בעיקר ביצירה של אלגוריתמי AI חדשים. אבל היום, כשהוא המנהל של ה-AI בטסלה, ועובד על פיתוח של מוצר שאמור להיות איכותי ותחרותי, הוא מוצא את עצמו מקדיש כ-75% מהזמן שלו לכל הנושא הזה. אני מניח שרובכם נמצאים באותה סיטואציה כמוהו היום, משקיעים הרבה מאוד זמן לטיפול בדאטה. ומטלה בכלי נהדר לפרי-פרוססינג של דאטה, שיכול לעזור לכם לקצר את הזמן הזה בצורה משמעותית, ולשפר את היעילות שלכם. במטלה יש כל מיני ממשקי משתמש גרפיים שעוזרים לצפות בדאטה שלנו, לחקור אותו, ולבצע עליו כל מיני פעולות. עבור כבזי דייקום, שזה למעשה הסטנדרט עבור אחסון ושידור של קבצים בהדמיה רפואית והמידע הנלווה, יש למטה אפילו בראוזר יהודי, ורואים אותו כעת על המסך. אפשר גם לעבור ממנו בקלות אל ממשק ה-Volume Viewer שמשמש להצגת מידע נפחי תלת מימדי. האתגרים בשלב ההכנה של הדאטה הם גם מעבר למניפולציות עליו שתוארו קודם, הרי מוקדם יותר אמרנו שיש את כל הנושא של ה-Labeling, תיוג של מידע, שזה דבר שהוא נחוץ עבור כל סוג של אלגוריתם של Supervised Learning, וגם זה דבר שכרוך בהרבה זמן ומועד לטעויות. מטלה מספקת מגוון של יישומוני תיוג של מידע עבור תחומי יישום שונים של למידה עמוקה. ניתן לראות את האפס בתמונה בצד ימין. אחד מהם הוא ה-Image Labeler, שבין היתר גם עוזר לתייג תמונות ברמת הפיקסל עבור משימות לסגמנטציה סמנטית, כפי שרואים פה בתמונה האמצעית. ניתן להבחין שהפיקסלים של החדר השמאלי של הלב באחת התמונות מסומנים בכתום, וכל שאר תמונת ה-MRI מסומנת בכחול, זה בעצם הרקע. ככה אנחנו עוברים על כל אחת מהתמונות שיש לנו ומתייגים, כאשר אם יש לנו אלגוריתם שיכול לבצע תיוג ראשוני של המידע, זה יכול להפוך את התהליך למהיר יותר, כי החצי אוטומציה הזאת תחסוך לנו את הצורך לתייג מאפס, ופשוט נוכל לבצע תיקונים רק במקומות שבהם זה נדרש. אם המידע שלנו הוא וידאו, אפשר להשתמש בווידאו לייבלר אפ, ולתייג פיקסלים בפריים אחד ולעקוב אחריהם בצורה אוטומטית בפריימים הבאים, ככה שאנחנו לא נצטרך לתייג כל אחד מהם מאפס. ואם אנחנו עובדים עם תמונות גדולות במיוחד, כמו למשל צילומי אוויר או תמונות רפואיות או מדעיות ברזולוציה גבוהה, מומלץ להיעזר ב-Big Image Labeler שבפייל אקסצ'יינג'. נעבור לשלב השני בתהליך העבודה שכרוך בפיתוח של מערכת מבוססת AI, שלב המידול והאלגוריתמיקה. נראה כיצד MATLAB יכולה לסייע בו. בסביבת MATLAB אפשר להשתמש מיידית בכל מיני אלגוריתמים שימושיים מעולם ה-AI, מאלגוריתמים של למידת מכונה, אלגוריתמים של למידת חיזוק, רגרסיה, למידה לא מונחית, תחזוקה מונעת, אופטימיזציה בייסיאנית, וכמובן למידה עמוקה. ניתן גם להשתמש בקלות בכל מיני מודלים בנויים ומאומנים שפותחו על ידי אחרים, כמו רשת רזנט 50 למשימות של סיווג של תמונות, יולו למשימות של איתור אובייקטי עניין בתמונה, וכו'. ובהרבה מקרים אפשר להיעזר בכל מיני דוגמאות מתחומי יישום שונים, כדי להבין מה הגישה הנכונה ביותר עבור הבעיה הספציפית שעימה מנסים להתמודד, וכדי לחסוך כתיבה של קוד על ידי שימוש ברפרנס מוכן. דיברנו על אפס כשעסקנו בשלב הראשון, ויש לנו גם כמה שעוזרים מאוד בשלב השני, בפרט עבור Deep Learning יש לנו שניים מאוד שימושיים. הראשון, Deep Network Designer, מאפשר לטעון בקלות מודלים מאומנים כמו VGG16 שהזכרנו קודם. הוא מאפשר להציג מודלים כאלה ולערוך אותם, והוא גם מקל על בנייה של מודל חדש מ-0. האפ הזה גם מאפשר ניתוח אוטומטי של מודלים ומציאה של בעיות בהם. הוא מאפשר לנהל את הדאטה ולבצע אוגמנטציות. אפשר בעזרתו להגדיר את הגדרות האימון. ולאמן את הרשת תוך כדי צפייה בגרף שמתאר את התקדמות האימון. בסוף אפשר לייצא את התוצר המאומן אל ה-Workspace ולייצר בצורה אוטומטית קוד MATLAB שקול, אותו קוד שהיה צריך לכתוב אם לא היינו משתמשים באפ. מגרסת R2020B,
האפ הזה גם תומך במה שצריך עבור ביצוע של סגמנטציה סמנטית, שזה בדיוק מה שאנחנו צריכים עבור הדוגמה שלנו. אפ שימושי נוסף הוא ה-Experiment Manager, ממשק ניהול הניסויים שלנו. הוא נוסף לפני כשנה. האפ הזה עוזר לחקור Hyper Parameters על ידי הגדרה של כל מיני תרחישי אימון. אפשר בעזרתו להריץ מספר אימונים במקביל ולעקוב אחרי ההתקדמות שלהם. עם ה-Experiment Manager אפשר להגדיר מטריקות הערכה מותאמות אישית ולהשוות בין הניסויים השונים. ובסוף, אפשר לייצא את המודל שיניב את הביצועים הטובים ביותר. לגבי האתגר של האצת תהליכי אימון בעזרת חומרה, אם MATLAB זה לא כרוך בתכנות מיוחד, אפשר להשתמש בקלות בחומרה שיש לנו במחשב או במשאבי מחשוב חיצוניים כמו ענן פרטי, ענן ציבורי או דאטה סנטר. כלומר, אפשר להעביר את המודל המטלבי לפלטפורמת המחשוב המתאימה, וזה חוסך המון זמן פיתוח ומאפשר לנצל את טכנולוגיית המחשוב הנכונה כדי להאיץ את האימון. ולגבי אינטרופרביליות, קהילת הדיפ לרנינג הרחבה היא מאוד פעילה ופוריה, וכל הזמן מפורסמים בה עוד ועוד מודלים חדשים, ומכיוון שמטלאב תומכת בתקן ONNX, אז יש מתוך מטלאב גישה לכל המודלים החדשים האלה שמפותחים בסביבות האחרות. כלומר, אפשר להכניס רשתות מ-TensorFlow או PyTorch לתוך מטלאב, וליהנות מכל היתרונות של מטלאב בתחום הדיפ לרנינג, שעל חלקם כבר דיברנו ועל היתר עוד נדבר. בנוסף, אפשר גם להעביר מודלים ממטלאב אל הסביבות האחרות. השלב השלישי הוא שלב הסימולציה והבדיקות. כאן אנחנו רוצים לעשות למודל שלנו אינטגרציה עם מערכות מורכבות, לבצע סימולציה ברמת המערכת, וגם וריפיקציה ווולידציה. אלגוריתם AI שמיועד ליישום רפואי נדרש לעבור בדיקות קפדניות כחלק מהמערכת הגדולה שבה הוא משתלב, שעושה כמובן עוד דברים, ופועלת כל פעם תחת תנאים שונים. אפשר לראות על המסך דוגמאות לכל מיני מערכות רפואיות, מורכבות יותר או מורכבות עוד יותר. הנושא הזה נכון כמובן גם ליישומים נוספים, לא רק רפואיים. למשל, ברכבים חכמים יש הרבה עבודה אלגוריתמית על החלק של מערכת החישה, שאוספת מידע ממגוון חיישנים במטרה להבין מה קורה בסביבת הרכב. אבל בפיל שכל זה יהיה שימושי, חייבת להיות אינטגרציה עם אלגוריתמי בקרה שידאגו שהרכב יעיץ, יעט, יבלום או ישנה את המסלול שלו כתלות במה שקורה סביבו ומה שרוצים להשיג. ואפשר לבדוק את האינטגרציה הזו על ידי סימולציה מערכתית כוללת, שמטפלת לא רק במערכת החישה, אלא גם בכלל הרכב, ובודקת את התפקוד של המערכת המלאה תחת כל מיני תרחישים. וסימולציה רב-מערכתית ומורכבת שכזו אפשר לבצע בקלות בעזרת MATLAB וסימולינק. כאן למשל רואים דוגמה לסימולציה שכזו בסביבת סימולינק עבור מכשיר שמיעה עם AI בפנים. יש פה מודל עבור מערכת השמיעה, מודל עבור הסביבה וכו'. נעבור לשלב האחרון. ההורדה של המודל לטרגט הסופי שלו. זה יכול להיות התקן אמבדד או מערכת אנטרפרייז, אדג' דיווייס, ענן, PC וכו'. לגבי יצירה אוטומטית של קוד אמבדד יעיל מתוך מודלים בסביבת MATLAB ובסביבת סימולינק, יש היום אפשרות לקחת רשת למידה עמוקה ולהמיר אותה בקלות לקוד C++ כדי לטרגט את קני רוסברי פאי ומעבדים של אינטל וארם, יש אפשרות להמיר לקוד CUDA עבור GPU'ים של NVIDIA, ויש אפשרות להמיר לקוד HDL עבור FPGA'ים וסיסטם און צ'יפס של Xilinx ואינטל. כמובן שהיכולת לייצר קוד לא מוגבלת רק לרשת עצמה, אלא במטלאב אפשר לייצר קוד מכל המערכת ולבדוק את האב טיפוס במהירות על חומרות שונות. את מה שמפתחים במטלאב, כולל רשתות למידה עמוקה, אפשר לקמפל בקלות לאפליקציית סטנדלון בעזרת המטלאב קומפיילר, וכך להפיץ את התוכנית בתור אקזיקיוטיבל עבור דסקטופ. עם המטלאב קומפיילר SDK אפשר לעשות לאלגוריתמים המטלאביים אינטגרציה עם יישומים שכתובים ב-C, Java או .NET, ואנליטיקה שפותחה במטלאב אפשר לשלב בצורה יעילה ביישומי אנטרפרייז וווב בעזרת המטלאב פרודקשן סרבר. כלומר, אפשר לפרוס את מה שמפתחים ממטלאב בצורה אוטומטית למערכות אנטרפרייז מבוססות ענן על AWS או אזור, ואפשר לטרגט במהירות יישומי IoT מבוססי אדג' כמו חיישנים ובקרים. כל התוצרים האלה כמובן ניתנים להפצה ללא רויאלטי, רק חשוב לציין שהם דורשים שהמקום שבו פורסים את היישום יכיל ראנטיים של מטלאב שניתן להורדה בחינם. אני מקווה שהתרשמתם כיצד MATLAB הופכת את תחום הדיפ לרנינג לפשוט יותר ונגיש יותר מתמיד. לא מדובר פה רק בסביבת דיפ לרנינג,
אלא בסביבה הרבה יותר גדולה. סביבה שכוללת תהליכי עבודה עבור מגוון תחומים של מדע והנדסה, פלטפורמה שמכסה את כל שלבי הפיתוח ומאפשרת למי שמשתמש בה לשפר את היעילות שלו על ידי שימוש בממשקים אינטראקטיביים שעוזרים לעשות כל מיני דברים בקלות וגם מאפשרים להמיר את כל מה שעושים איתם לקוד מטלאב. אפשר להיעזר בממשקים האלה, במודלים מאומנים ובמגוון אלגוריתמים מתקדמים בשביל לבדוק במהירות רעיונות. מטלאב יודעת לשתף פעולה עם סביבות דיפ לרנינג חינמיות ולהחליף איתן מידע, ואת התוצרים של העבודה במטלאב אפשר לפרוס לכל מקום, מהענן ועד התקני אימבדד, הודות ליכולות ההמרה האוטומטית של קוד מטלאב לקוד אחר. והדבר האחרון, שלא דיברנו עליו עד עכשיו, הוא ההון האנושי, שהוא המהנדסים והמהנדסות של סיסטמטיקס ושל מטוורקס שעומדים לרשותכם. יש לכם תמיד למי לפנות אם יש לכם שאלה טכנית או אם אתם זקוקים לייעוץ מקצועי, אל תתביישו לעזר בנו, למרות שבאמת כמיטב המסורת של מטוורקס התיעוד מעולה, ונכון להיום הוא כולל מאות דוגמאות מפורטות לביצוע למידה עמוקה בסביבות מטלאב וסימולינק עבור מגוון תחומי יישום. ספציפית עבור הדמיה רפואית מצורפים פה קישורים לכמה דוגמאות מעניינות, מסגמנטציה של גידולים בסריקות MRI תלת ממדיות של המוח, דרך איתור של מלאריה בתמונות של תאים, סיווג של תמונות של רקמות במטרה לחזות תוצאות של טיפול בסרטן המעי הגס, סגמנטציה של משטח דם לתאי דם, טפילים ורקע, סגמנטציה סמנטית של גידולים מתוך סריקות CT תלת ממדיות של הריאות, וזה הקישור לקבצי הקוד שבהם הגרסה הארוכה יותר של ההרצאה הזו עושה שימוש. בנוסף, יש פה גם שני קישורים עם ממשקים של דיוק וסגמנטציה של נפחים תלת ממדיים. הממשק האחרון, שנקרא Volume Segmenter, התווסף בגרסת אתר 2020B, וכאמור הוא מאפשר ליצור ולהתקן מסכות סגמנטציה בצורה אוטומטית, חצי אוטומטית או ידנית. לפני סיום, קישורים למספר מקורות מידע ולמידה שימושיים. אתם מוזמנים לבקר בדף הבית של מטלאב וסימולינק לפיתוח מכשור רפואי, ובדף הבית של מטלאב for Deep Learning. תמצאו שם המון מידע שימושי. אתם יכולים להתנסות בהנדזון החינמי שלנו שנקרא Deep Learning On-Ramp. זה קורס אמור לקחת לכם כשעתיים על מנת להשלים אותו. לא צריך לשאול מטלאב בשביל זה, כל התכנים מועברים ומתורגלים דרך הדפדפן. אגב, יש עוד 7 קורסים חינמים כאלה בנושאים אחרים. יש קורסים יותר ארוכים ומעמיקים במרכז ההדרכה שלנו, בתקופה הזו הם מועברים בצורה מקוונת. אפשר ללמוד גם דרך וובינרים בעברית, סמינרים וכנסים שלנו. אתם מוזמנים לבדוק דרך הקישור מה האירועים החינמיים המעניינים הבאים שאנחנו מתכננים, או להגיע בעזרתו לתכנים שכבר הקלטנו. בין התכנים, גרסה יותר מעמיקה של ההרצאה הזו, שבה גם מודגמת התוכנה. יש המון מידע בבלוג שאני מרכז, מטלאב וויז פאן, ויש לנו גם קבוצת לינקדין למשתמשי מטלאב וסימולינק בישראל. וכמובן שאנחנו בסיסטמטיקס לרשותכם כל העת גם בטלפון שמופיע למטה, עבור בחינת כלים ורכישה שלהם, סדנאות ממוקדות, שירותי ייעוץ ותמיכה טכנית. אפשר לפתוח קריאות תמיכה דרך הטלפון הזה וגם דרך הטופס שבאתר. תעזרו בידע ובניסיון שלנו, אנחנו רוצים שתצליחו ונשמח אם תעניקו לנו את הזכות להיות שותפים להצלחה שלכם. תודה רבה.